השם אחר הדברים האמת האלה, זאת אומרת אחרי כל מה שדיברנו ביחס לסעיף קופיות ג' שעולם הבא, אז קודם כל אנחנו מאמינים שבסעיף קופיות ב' גם כן, שאנחנו מאמינים שקדוש ברוך הוא לא ימנע טוב מכל מי שמגיע לו, מכל בן עם, תרבות, לשון, דת, ומכל מקום הטוב העליון, אז הוא שמור לאותה אומה שבחייה כבר מתגלה הדבקות האלוקית שלה, ומתוך כך מן הסתם הערך של הפרטים שהם קשורים באומה הוא כמו שהערכנו בפעם הקודמת. אחר הדברים האלה יש עוד הערה שצריך לזכור, ומן הסתם רבנו לא חולק עליה. מן הסתם צריך להבין את כוונת רבנו בהתאם לדברי חז"ל. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, משום שמצד הכלליות ההווייתית של האומה, אז ועמך כולם צדיקים. ממד זה, הצד הכללי של האומה הוא תכוני עצמי, סגולי, הכרחי, שאינו תלוי בבחירה החופשית, ולא תלוי במעשים הטובים של האנשים. החלק שלנו לעולם הבא, מעצם הווייתנו, הדבקה בעניין אלוהי, כמוכח בעולם הזה, גם משפלותנו. כמו שראינו, שלא רק ההצלחה שלנו בעולם הזה מעידה על הדבקות שלנו בעניין האלוהי, אלא באי ההצלחה שלנו המתאימה לאי הדבקות שלנו בעניין האלוהי. אז היא מגלה שלית לנו מגרמנו כלום חוץ ממה שאנחנו התגלמו את העניין האלוהי במציאות. אז פה מתברר את הזהות, העניין האחד. אז החלק שלנו לעולם הבא, מעצם הווייתנו, הדבקה בעניין האלוהי, אז הוא ודאי מוחלט, ודאי ומוחלט עוד הרבה יותר מכל האיכויות הנבנות על ידי הבחירה החופשית והמעשים הטובים שלנו, או של כל בן עם זר שגם לו יש חלק לעולם הבא בהתאם למעשיו. אך על גבי הממד המוחלט הזה של ישות החלק לעולם הבא, ככל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, עדיין יש מקום לשאול איזה חלק יש לכל יחיד ויחיד ולכל דור ודור לעולם הבא. חלק יש, איזה חלק? ועל זה עומד במקומה התשובה הידועה, אמרו צדיק איתו וכפרי מעליהם יאכלו, אוי לרשע רע כי גמול ידיו יעשה לו. ואין הכי נמי, אם מפני חטאינו נתרחקנו מעל אדמתנו ונעשינו עצמות יבשות מצד הבחירה החופשית ומעשינו הלא טובים, צד זה, על אף שאינו יכול לפגוע בעצם החלק בעולם הבא, אכן נוגס באיכות החלק בעולם הבא. טוב, זה הערה. ועכשיו עוד הערה, והיא עמוקה יותר. אחר כל המהלך הארוך של ההסברה מתחילת דברי החבר עד כאן, מהלך שפרס אונתולוגיה של העניין האלוהי המתחבר עמנו ביותנו סגולת בני אדם. מבט המציג את החיים הישראלים כמופע הקו האידיאלי של התוכן האלוהי במציאות, בהיסטוריה ובחיים. אחר כל המהלך הארוך הזה, מגמר רבנו רבי יהודה הלוי את מאמרו הראשון בבירור הזהות שבין התגלות העניין האלוהי במציאות ובין החיים הישראלים. כלומר,
שאין בחיים הישראלים כלום חוץ מהתגלות העניין האלוהי. מעבירה הסוגיה שהאידיאל האלוהי בחיינו איננו רק המודל האופציונלי היפה והאידיאלי האמיתי ביותר האפשרי בחיים, אלא שהוא המציאות הבלעדית האפשרית לנו, והוא נצרך לנו באופן מוחלט, שמבלעדיו אין לנו חיים וקיום. קו זה וברור זה הוא עקרוני מהותי לכל התגלות הקודש האלוהי במציאות. התוכן האלוהי אינו רק אופציונלי כאמת, כטוב וכאידיאלי מבין האפשרויות הרבות, כי אם הישות המוחלטת, הבלעדית. עוד פעם אני אקרא לכם את זה, ואני אנסה אולי גם להרחיב, להסביר. ואני אקדים את מה שאני מאיר פה למטה, מרעיונות שאותם שמעתם. זאת אומרת, מה שאני עכשיו אומר להערכתי, אתם מתקשים להבין מה אני רוצה להגיד. אבל אני רוצה להגיד רעיון שכדוגמתו אולי שמעתם. כל פעמים הוא נמצא בדברים שאתם, בוא נגיד, אני מעריך ש... מהר"ל, אני מעריך ש... אתם קצת יודעים, לא? אבל לכל פנים, יש... ישנה מציאות מפורסמת. יש מצד אחד, הנה קצת קשור לפרשיות השבוע שלנו. במתן תורה, אז יש... את והתייצבו בתחתית ההר, נכון? כמו שקראנו בפרשת השבוע, פרשת שבוע הבא, והתייצבו בתחתית ההר, מלמד שקפה עליהם ההר כגיגית, נכון? אמר להם, אם אתם מקבלים את התורה המוטב, ואם לאו, שם תקבור אתכם. ואז מה אנחנו רואים? שעל אף שאפילו פרשת השבוע שלנו, שלא לדבר פרשת השבוע הבאה, אז ויאמרו כל העם, כל אשר דיבר השם נעשה, או ויאמרו כל העם יחדיו, ויענו כל העם אחריו וירמו, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. זאת אומרת שהעם ביחס להצעה לקבל דברי התורה, מקבל ברצון גמור, נכון, להתלהבות. אבל על אף הקבלה מרצון בהכרזה הנדרה של נעשה ונשמע, אז קפה עליהם הר כגיגית. בתוך איזה צד של איום, נכון? הכרח. והמהר"ל מסביר את זה בכמה מקומות בכתבה, בגמוריאל, את זה אולי אתם לא מכירים, אבל הוא מזכיר את זה בעוד, בתפארת ישראל, בנר מצווה, באור חדש. על כל פנים, המהר"ל בגמוריאל, העתקתי את זה פה, קפה עליהם הר כגיגית, לומר, אם לא תקבלו את התורה, שם תהיה קבורתכם. כך אומרת הגמרא בשבת. לומר כי התורה היא הכרחית לקבלה. ואם לא יקבלו התורה, שם תהיה קבורתם. וידוע כי דברים המוכרחים להיות הם חשובים במעלה יותר. אי אפשר מבלעדם. ואין קיום לנמצא בזולתם. לכן קפה עליהם ההר כגיגי. להודיע מעלת התורה שאי אפשר מבלעדה הכלל, ואם לא היה עושה זה היו אומרים כי התורה אין הכרחית לעולם, רק ברצון קיבלו עליהם, ואם לא קיבלו לא היו צריכים. וכאשר ראו שעיקר נתינתה על ידי כפיית ההר, היו מוכרחים לומר כי נתינתה מוכרחת, שאין להם קיום זולתה. כן, יש עוד הרבה מקורות, לא, את זה העתקתי, את השאר המקורות לא העתקתי, לא אבל הרבה מקורות בנושא הזה. שהעיקרון הזה זה מה שמופיע בלשון הרב, הרב קוק, תחת הכותרת של אמיתיות הקודש וצורכו. זאת אומרת, כל תוכן אידיאלי שהוא מופיע במציאות הוא בא משני הבחינות
משתי הבחינות האלה. מצד האידיאל שבאידיאל, ומצד ההכרחיות שבאידיאל. מצד נעשה ונשמע, ומצד כפה להם הר כגיגית. שאל תחשוב שהתוכן האידיאלי הוא רק התוכן היותר אידיאלי בגלריית האופציות האפשריות. יש המון דברים יכולים להיות, ומאוד מומלץ הפתרון האלוהי או הדרך האלוהית, כי היפה, השלמה, המלהיבה מכל האפשרויות האחרות. לא ככה מופיע תוכן האלוהי בעולם. תוכן האלוהי בעולם הוא לא מופיע כאופציה בין אופציות והטובה שבהם, אלא הוא מופיע כמציאות הבלעדית. אין בעולם חוץ מאשר המציאות האלוקית. ולא שאפשר להתנהל באופן אלוקי, ואפשר להתנהל באופן קצת פחות שלם, אבל בדרכים אחרות, לא אלוקיות. תוכן אלוקי, תוכן מהותי להתגלותו במציאות, זאת אומרת, דברים שמטרת בריאת העולם הם למענם, אז הם מופיעים בדרך כזאת שאם הם אינם קיימים, אז אין קיום. זה עומק ההסבר מדוע כפה עליהם הר כגיגית. כי התורה, כמו שמסביר המהר"ל, היא לא אופציה. היא המציאות הבלעדית. אין מציאות מחוץ לתורה. זה נכון שהתורה זה הדבר הכי מלהיב, הכי יפה, הכי טוב, הכי אידיאלי. ולו היו אופציות, זה ודאי טוב מכולם. אבל אין אופציות אחרות, כי אין יש, אלא היש כולו הוא ההתגלות האלוקית שבתורה. על כן, אי בחירה בתורה היא הכחדה מוחלטת. אבל הדוגמה הזאת של מתן תורה זה משל. כי העיקרון הזה הוא עיקרון אונטי, עיקרון בסדר השתלשלות המציאות ממקורה. ככה זה מופיע תמיד בכל הדברים הגדולים במציאות. לנושא שלנו עכשיו זה ספרנו. ואני עסוק להסביר לכם שהסוגיה האחרונה היא מבררת את האספקט הזה בכל הספר. עד כה, כל מה שהוסבר מתחילת דברי החבר ועד הלום, בעומק העניין הוסבר מה שנקרא בלשון הרב אמיתיות הקודש. זאת אומרת, כמה זה יפה, כמה זה אמיתי, כמה זה אידיאלי, כמה זה... כי למדנו שהעניין האלוקי הוא המופיע בישראל, והוא מופיע בסדר כזה שהוא לא במקרה ולא בטבע, הוא מופיע בסדר הניסי. השגחה מופלאה ביצירת היסטוריה שאין כדוגמתה, ונבואה וניסים ונפלאות ופילי פלאים, וזה המציאות של התחברות האלוה בנו, ומצד זה הווייתנו, מצד זה חובתנו, זאת אומרת חיוב התורה עלינו. בסעיפים האחרונים, בסוגיה האחרונה שאנחנו עכשיו חותמים אותה, סוגיה שלכאורה במשכיות הכסף שלה, היא באה לברר את המקום שלנו בעולם הבא, ביחס היהודים האלוהיים, היהודים העולם הבאים, בתחרות בין ההצעות של כל הדתות, שלכאורה ההבטחות של דתות אחרות, הן יותר קוסמות מאשר ההבטחה התורנית. ועל זה דיון, פתח דיון. אבל תפוחי הזהב שבמהלך הזה, הוא לא בא, זאת אומרת, זה רק מסגרת. ומעבר לזה הולכת ומתבררת סוגיה הרבה יותר מהותית, מאשר מנעמי העולם הבא והסיכויים לדבוק בהם. ולמי הם יגיעו. והסוגיה שהתבררה לנו, כביכול דרך אגב, התבררה לנו הזהות שבין הוויית החיים הישראלית שלית להם מגר מכלום חוץ מאשר העניין האלוהי. והיה ואיננו דבקים בעניין האלוהי,
אז אנחנו מאוחדים. זאת אומרת, לא עוד שהיא יכולה להיות לנו מציאות חיים המתנהלת בצורה תקינה במישור הפוליטי, במישור הפיזי, במישור ההיסטורי, במישור החיצוני, סוציאלי, אקונומי, גיאוגרפי, לא יודע, כל הצדדים החומריים של החיים, של חיי חברה. זה יכול להסתדר, אבל באמת, מבחינה רוחנית, קדושתית, פנימית, נבואית, שם הדברים עם חטאינו, אם אנחנו לא דבקים בעניין האלוהי, אז איך נהיה נביאים, אז איך נשמע את דבר השם, והרבה צדדים רוחניים נפשית. מה התברר לנו פה בסוגיה הזו? שהקשר שלנו לעניין אלוהי הוא לא רוחני, הוא חיוני. הוא עצם הוויית החיים בכל מישורי הכולה. הולך ומתברר פה שאם אנחנו לא קשורים בעניין האלוהי, אז אנחנו לא קשורים בחיינו. ועל כן, המסכנות שלנו, כמו שאנחנו נראים כיום, שהיא קורלטיבית, היא מתאימה, היא משקפת את המעמד הרוחני. אבל אצלנו רוחניות, חומריות, זה הכל כמו כוח החיים, שאתה לא מכיר כוח החיים רק רוחני, זה גם מופיע אצלך בגוף, אתה לא בגוף, אתה מת. אז ככה הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא לא רק רוחני, הוא גם גופני. כל הוויותינו, כולה, זה דעת אלוקים שלנו. זה הדבקות שלנו באלוקים. זה פשר התחברות האלוה בנו. התחברות האלוה בנו הוא עצם חיינו בכל מישוריהם. זאת אומרת שהקשר שלנו לקדוש ברוך הוא לא רק האופציה היותר אידיאלית ומופלאה, אלא יחלכית, היא מוחלטת. זה מה שנקרא לא רק אמיתת הקודש, אלא גם צורכו. עכשיו אני אקריא לכם את זה בפנים. עוד פעם, למה שהקראתי, עכשיו אני אקריא את זה עוד פעם. אחר כך אני אקריא לכם פסקה, שאת התוכן זה שאמרתי לכם בעל פה, אומר הרב בפנים, ועכשיו יש סיכוי שאחרי שאתם מבינים, אז תוכלו גם לראות שזה כתוב. למרות שהמטרה שזה... המטרה שזה נכתב, זה כדי שתבינו, אבל זה כנראה לא עובד. אחר כל המהלך הארוך של ההסברה, מתחילת דברי החבר עד כאן, מהלך שפרס אונתולוגיה. אונתולוגיה זאת אומרת, תורת המציאות והשתלשלותה ממקורה. אחר כל המהלך הארוך של ההסברה, מתחילת דברי החבר עד כאן, שפרס אונתולוגיה של העניין האלוהי המתחבר עמנו ביותנו סגולת בני אדם. נושא אחד, על מה דובר מאז מילת הפתיחה של החבר שאמר אני מאמין, ועד הלא, עד הסוגיה הזאת של עולם הבא, זה היה הנושא. הנושא, פריסת תורת מציאות שמתאר לנו את העניין האלוהי המתחבר עמנו ביותנו סגולת בני אדם. זה אמנם הנושא הזה התפרק להמון המון פרקים, המון המון נושאים, המון המון סוגיות, אבל הכל התכנס לרעיון אחד, זה הרעיון. מבט המציג את החיים הישראלים כמופע הקו האידיאלי של התוכן האלוהי במציאות, בהיסטוריה ובחיים. אתה מחפש לראות את אלוהים בעולם הזה? תעקוב אחר ההיסטוריה של עם ישראל, עקוב אחר החיות הישראלית. זה. וזה מה שלמדנו, זה מה שלימד אותנו החבר בכל מה שלימד. עכשיו, מגמר רבנו ריהל את מאמרו הראשון, אנחנו עכשיו נכנסים לישורת הסופית של המאמר הראשון, והסוגיה החותמת, ובאמת זו הסוגיה החותמת, סוגיית עולם הבא. אבל כמו שאמרתי לכם, סוגיית העולם הבא, זה רק סיפור כיסוי. ומה הנקודה החשובה המהותית שהיא ברצף מוחלט לכל מה שדובר עד כה?
זה הבירור הזהות שבין התגלות העניין האלוהי במציאות ובין החיים הישראלים. כלומר, שאין בחיים הישראלים כלום חוץ מהתגלות העניין האלוהי. מעבירה הסוגיה שהאידיאל האלוהי בחיינו אינו רק המודל האופציונלי היפה והאידיאלי האמיתי ביותר האפשרי בחיים, אלא שהוא המציאות הבלעדית האפשרית לנו. והוא נצרך לנו באופן מוחלט, לא כאופציה בין אופציות. לא נעוץ בבחירה חופשית, ברצון טוב, אלא בחוק המוחלט של הישות, שבלעדיו אין לנו חיים בקיום. קו זה וברור זה הוא עקרוני מהותית לכל התגלות הקודש האלוהי במציאות. זה הסדר של תוכן אלוהי שמופיע במציאות. הרציות המסביר שגם השואה ביחסה לתקומת מדינת ישראל זאת רעיון. מדינת ישראל זה לא מתגלה רק כאופציה נפלאה שאם אתם תרצו אז אין זו אגדה, אבל זה ממש אגדה. ומזל שרצינו את זה, כמה טוב שרצינו את זה. ואומנם ישנה אפשרות אחרת. זה בא גם כן שאם אתם לא מקבלים את האפשרות הזאת, שם תהיה קבורתכם. כי זה הסדר האלוקי במציאות. כל תוכן אלוקי עליון שהוא מופיע, הוא מופיע בשני האספקטים האלה. אני אתן לכם את הדוגמה נוספת כדי שלא תעניינו בראש, תגידו, הבנו, זה גם מתן תורה וגם ספר הכוזר. זה גם רשימה אינסופית, או אולי סופית, לגבינו, אבל זה עיקרון אלוקי בהתגלותו במציאות. כל דבר גדול, מהותי, זה הסדר של הופעתו. שני הצדדים. התוכן האלוקי אינו רק אופציונלי כאמת, כתוב וכאידיאלי מבין האפשרויות הרבות, כמישות המוחלטת הבלעדית. ובלשון הרב, יש פרק הזה באורות הקודש, וכך הוא אומר, הכותרת שלו נקרא מיתיות הקודש וצורכו. ככה כותב הרב, אני העתקתי פה את הפרק הזה. בשני סעיפים ראשיים צריכים לנו להיות עסוקים בחקירת הקודש. אז אל תהיו נבוכים, שעכשיו תשמעו את המילים האלה של הרב שאתם לא מבינים מה הוא אומר, כי אתם כבר הבנתם מראש, הבנתם? הוא לא יגיד משהו שלא הבנתם. אם לא הבנתם מה אמרתי לכם בעל פה, אז הוא יגיד לכם דברים שלא הבנתם. אבל אם הבנתם מה שאמרתי בעל פה, אז זה מה שהוא אומר את זה. רק אומר את זה במילים לא מובנות לכם. ועכשיו הם אמורים להיות כן מובנות לכם. תראו איך אומרים את זה בלשון הרב. בשני סעיפים ראשיים צריכים לנו להיות עסוקים בחקירת הקודש, ביסוד הספרות שלו, והתגלותו בהמון הרחב, ובהתעלותו בהכרתם של בעלי הכישרון ואנשי הרוח. טוב, פה התחום שפה הרב אומר, אנחנו צריכים להיות חוקרים את הקודש, זאת אומרת, מבררים איך מופיע הקודש, זה בתחומים אחרים, מכל מה שהזכרתי לכם עד אתה. וביסוד הספרות, איך הספרות מופיעה, וגם איך הקודש מופיע בהמון הרחב. איך הקודש מופיע במונרחה, ואיך הקודש מופיע בהכרתם של בעלי הכישרון ואנשי הרוח. אז זה התחומים, ותבינו שהנה, קיבלתם עוד שני תחומים, אם לא יותר, שגם שם העיקרון הוא אותו עיקרון. הסעיף אחד הוא מעניין אמיתיות התוכן של הקודש, בבירור זוהר אמיתתו ובירור ודאותו, והסעיף השני הוא מעניין הצורך של הקודש, עד כמה התוודאות אל אמיתתו של הקודש של אמיתתו של תוכן הקודש מייסדת
כל מוסד טוב, ועד כמה כל בניין מוכרח הוא להיות נשפל ועומד להיות מתקעקע על ידי החשכה של אור הקודש. וממילא תיוולד בקרבנו הידיעה החיה איך שהאמת והצורך, האמת זה מה שאתה מחפש באידיאל, שלעומתו אומרים עם ישראל, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, רוצים את זה. והצורך זה כמה מוכרחים את זה, כי בלי זה שם תקבור אתכם. והאמת והצורך אצלנו בחיים היומיומיים, זה עושה רושם שזה שני דברים. לא כל דבר יפה, אני מוכרח אותו, לא כל דבר שאני מוכרח אותו הוא יפה. אבל אצל הקדוש ברוך הוא בשורש, זה אותו דבר. האמת והצורך הם הבאמת מאוחדים ביסודם. והתענוג האלוהי של התגלות אור האמת בבהיקותו עם עוצמת האמת ביסוד ביטחון וזו. כמה זה יפה, כמה זה בטוח. הוא באמת עניין אחד, מושג אחד המצטער לערכים רבים ושונים רק על פי הרצאה הדיבורית אודות הגוונים המרובים העצורים ביסוד האמת שממלאים את כל העולמים כולם חוסן ותפארת נצחים. בגדול, אז כתוב פה שזה ביחד הכי טוב. כן, תזכיר לי. כן. זה חייב להיות להפיע דווקא בסדר הזה, זאת אומרת, קודם כל הידיעה ואז ההכרחיות. לא יודע. למה לא להתחיל אותי? לא אמרתי, אמרתי שאינני יודע. אתה מציע שיהיה הפוך. אולי צדך מקובלת, אולי לא. כל מיני לא יודע, על כל פנים, גם יש סיכוי שזה לא הנושא עכשיו סדר הזמנים. מדברים פה עכשיו על ערכים. ערכים אלוקיים זה למעלה מסדרי זמנים, זה לא כל כך משנה הזמן. למשל, בדוגמה שהזכרתי ביחס לשואה במדינת ישראל, לא יודע מה להגיד, אפשר לדרוש את זה לשני הכיוונים, אולי השואה הייתה לפני מדינת ישראל, אולי מדינת ישראל הייתה לפני השואה. אני שאלתי מכאן את הספר, למה... לא יודע מה להגיד לך, אבל אולי בגלל התשובה הידועה שהוא חשש שאם הוא יכתוב להפך, אז מישהו ישאל למה דווקא ככה. אז לכן בראש ובשנייה. הרב, זיהה בין אידיאליות ויופי לאמת של הכל. תקבל את מה שאני אומר, שתיקח. בסדר. כן, אני חושב שזה מקביל, האמת והאידיאליות והטוב, זה מקביל לעומת הצורך וההכרח. כן, אמר הכוזרי, אנחנו בקוף י' ד', אמר הכוזרי, כן היה הדבר, אילו הייתה עינותכם דבר שבחרתם בו ברצון, אבל היא אינה כי אם דבר שבהכרח. וכאשר תמצא אתכם, תהרוגו. את זה הוא מגיב ביחס לסעיף י' ג', שהוא אומר, אני רואה שאתה מגנה אותנו, על דלותנו, מסכנותנו, אבל לא בהם מתפרים גדולי האומות האלה, וכו'. וגם אנו, יחסנו אלינו יותר קרוב ממה שאם הייתה לנו גדולה בעולם הזה. אז מה? פה בנקודה הזאת אנחנו צריכים להגיד שהמלך כבר, הוא מבין, הוא מבין עמוק. הוא מבין שמה שמסביר לו החבר זה שישנה זהות מאחר שההוויה האלוקית היא חיינו, היא עצם מציאותנו, היא לא אופציה דתית. היא מודל רעיוני, מודל שאתה יכול לקבל אותו בחייך, ואז יהיה נפלא, ולא תקבל אותו בחייך, ובחיים יש לך יהיו פחות מפניים. אז לא, אם לא תקבל אותו, אין לך חיים. אז זה ממלא את תודעת הערך האלוהי, שהוא עצם הווייתנו. אז אומר לו המלך, אם זה כל כך נפלא, אז למה הפרצוף שלכם נראה כמו שנראה? אתם נראים מדיכאון. ממש לא נלווים עם מצבכם.
כן היה דבר באמת, הייתם גדולים ודבקים באלוהים, לו הייתי רואה שזורח על פניכם הכרת העושר של הדבקות באלוקים, באלוקים, והערך, הכרה, איזה מציאות אלוקית, אותה אתם חיים. ואם כך הייתם גאים בעינות שלכם, במסכנות שלכם. כי זה דבר, כי בעומק העניין, אם היו שואלים אתכם, מה אתם רוצים? דבקות באלוהים או חיים טובים? אז הייתם אומרים, אין חיים טובים בלי דבקות באלוקים, זה החיים הטובים. זה כל מה שאנחנו מבקשים. אבל זה לא עושה רושם שזה מה שאתם מבקשים. אבל היא אינה כי אם דבר שבהכרח. וכאשר תמצא ידיכם, תהרוגו. זאת אומרת, הוא אומר, אם לא הייתה עינותכם דבר שבחרתם בו, אכן הייתם אירועים לכבוד, כי בזאת היה ניכר שמעלית אתכם התודעה ששפל מצבכם מבליט את הדבקות העצמית שלכם בעניין האלוהי. אבל זה אינו המצב. אתה מסביר לי שמצב הסבל שבו אתם נמצאים בזמן הגלות הוא המצב האידיאלי לגביכם. אבל אופן ההתנהלות של חייכם מעיד שאתם בעצמכם אינכם מאמינים בזה. עינותכם אינה מאידיאל, היא כלל אינה רצויה אצלכם. היא מאונס. אתם מעוניינים בגדולה גם כיום במצבכם הגלותי, ולא רק לכשתשובו לציון למלכותכם. וכאשר תמצא ידיכם תהרגו ושונאיכם. תקתי פה למטה. דיאלוגים יש יוצר ויכוחים של אייזנשטיין, אז הוא הביא בין היתר ויכוח שהתנהל בין תומש, זה היה איזה קומר, איזה קרדינל או משהו, עם המלך הספרדי אלפונסו, אם אני טועה, על כל פנים דיון ביחס ליהודים. אז בין היתר אז הוא אומר לו, הנוצרי הזה אומר למלך, היהודי הוא בעל גאווה, הוא מבקש תמיד להסתרר. ולא יחשבו שהם גולים ועבדים דחופים מגוי לגוי, אלא בהפך, שיבקשו להראות עצמם אדונים ושרים. אולי, ועתה יהודי מסתרר, ואם יש לו 200 זהובים, יש פה טעות, דפוס, שלא גיליתי. מיד, לובש בגדי משי ועושה לבניו רקמה, מה שלא יעשו השרים אשר להם הכנסה 1,000 כפולות לשנה. והיהודים בגאוותם עלו בעיר תולדו לשררה כל כך עד שהם מכים בנוצרים, והוכחו הגדולים שבהם להכריז שמי שיקל לנוצרי יבשר בדיניהם. טוב, אני רק מביא לכם דוגמאות, אתם מבינים? רבנו, כשהוא מכניס את הדברים האלה בפי המלך, זה מוסר, היהודים. ויש בעיה. יש בעיה. כן? לא מספיק הבנתי מה הקשר. אם את עכשיו הוא אומר לו, אני רואה שאתם לא באמת מקבלים את העינוי הזה עליכם, אתם תכלס, לא באמת, אתם פשוט רוצים, אתם גם בגלות... הוא כפוי עליכם, ואתם לא עושים את זה מתוך הכרה אידיאליסטית. אז מה, אתם לא נלווים ממה שאתה, אתה רק מוכר לי את הסחורה שלכם, אבל אתם בעצמכם לא קונים אותה. ומה הקשר פתאום הזה, ואתם משפט, כאשר תמצא אתכם, תהרגו אתם לסון. זאת אומרת, אתם מחפשים לא להיות... הנה זה, אתם מבין? ולכן ציטטתי לכם את הדברים האלה של תומש, היהודים בגאוותם, אז הם מחפשים שררה, וכשהם שררים, אז הם מבקים בנוצרים, והוכחו הגדולים שבהם להכריז שאם יש יקל נוצרי, יבשר בדיניהם. הם מחפשים, זאת אומרת, הם לא מרוצים, או לא, ממש לא גאים במצבם המסכן, ולא מחפשים אותו, מחפשים כל הזדמנות לברוח מזה. וכשהם יכולים, הם לרכוב על הסוס ולהקות בשונאיהם, אז הם מאוד ישמחו לעשות את זה, ולא יגידו, חכה, לא שייך, שאנחנו נהיה במעמד עליון ושלטוני, שמפני חטאינו גלינו מארצנו. את זה הם לא בתודעה הזו, ממש לא.
אז הם מאוד רחוקים. מה שאתה מסביר לי על, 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 על כמה אידיאלי, באמת, הדבקות האלוקית, זה כל מה שאתם בקים ב, ב, במציאות, בחיים, אתם, מה, מה לכם לעולם הבא ולשכר עולם הבא? אתם, מה שאתם מחפשים, לשכר עולם הבא, זה הדבקות באלוהית, ושחיים אותם כבר בעולם הזה, ולכן, זהו. הן בהצלחתכם, והן בשפלותכם, הכל פה מעיד על הזהות שלכם בעניין אלוהי, וזה טוב לנו. טוב לכם לו, לו מאשר לו הייתה לכם גדולה בעולם הזה. ככה אתה מוכר לי. אבל היהודים שלך, הם לא קנו את הרעיון. כן. זה שהיהודים לא קנים את הרעיון, זה לא מוכיח שהרעיון עצמו הוא לא בסדר. זה נכון מבחינה עקרונית. מה שהיהודים חושבים, שהיהודים חושבים. טוב. זה נכון, אבל עכשיו שהוא מכניס את זה, רבנו מכניס את זה, זה לא, סימן שהתיאוריה שלי פורחתי, נפרחה. הוא אומר, אתה צודק, וזהו, לא, לא, אתה צודק. התיאוריה שלו, לא, הוא לא חושב שהיא נפרחה, ואולי נגיד קצת לימוד שפות, אבל הוא מכניס את זה בשביל להכניס ליהודים. כן? אני לא... לא מספיק מבין את העיקרון, הרי אם מה שהרב הסביר שמה שקורה לנו גם בחומריות זה בגלל הקשר שלנו לאלוהים, לנשמה שלנו, אז, אז זה שהמצב הזה קורה זה לא טוב, זה בגלל אבונותינו, אבל האם אנחנו צריכים להמשיך ולהרע את המצב הזה כמו אדם חולה? אנחנו לא צריכים להרע את המצב, השאלה על מה אתה שואף. האם אתה שואף לשוב לדבקות האלוהית מתוך הדבקות באלוקית, ההדבקות האלוקית, העניין האלוהי שישוב וישרה בנו בצורתו המלאה, ואז יהיה לנו טוב, ברוך ניהוד גשמי. או, אתה והמצב של האומה והמצב של שיקום מעמדה, זה בסדר, תשמח שיהיה בסדר, אבל בינתיים כל אחד דואג לנפשו. אז זה לא ממש שכל אחד פה חי את חיי הדבקות האלוקית באומה. כל אחד דואג לגופו, ובמסגרת זאת, אז מחפש את רווחת החיים בתור ערך עצמי. אז זה לא כמו שאתה מוכר לי שכל מה שאתם מבקשים זה הדבקות בהשם בעולם הזה. וממילא תדע את הדבקות בו בעולם הבא והביטחון שלכם בעולם הבא. אתם לא מנהלים את החיים ככה. זאת אומרת שהעניין האלוהי זה לא הדבר שהכי מעניין אתכם בחיים. אולי מעניין אתכם להסביר לכולם שזה ככה, אבל אתם בטוחכם לא עושים את זה. אמר החבר, מצאת מקום חרפתי מלך כוזר. כן הוא. כן הוא, אילו היו רובנו, כפי שאתה אומר, מקבלים את הדלות ככניעה לאלוהים ולתורתו, לא היה מזניחנו העניין אלוהי כל הזמן הארוך הזה. אבל המיעוט בינינו הוא בדעה הזאת. אך גם לרוב יש שכר, מפני שהוא נושא עול השפלות, הגלות, עול השפלת הגלות, בין הכרח ורצון. כאילו היו רוצים, היו חברים ושווים ומשפילים אותם במילה שאומרו אותה בלי תורה. דבר שכזה לא יובד אצל שופט צדיק, אך אילו היינו סובלים הגלות והיסורים לשם שמיים כראוי, היינו פאר לדור שאנו מצפים עם המשיח, והיינו מקרבים את עת הישועה העתידה שאנו מייחלים לה. אמר החבר, מצאת מקום חרפתי מלך כוזר. על ארבע עניינים מעביר רבנו בספרו ביקורת על היהודים. כאן הוא הראשון שבהם. א', על התפשרותם עם הגלות בבקשתם את הרווחה בה, את הרווחה בה. ב', על אי התאמצותם לעלות לארץ. ג', על אי שמירת לשונם המיוחדת המעולה. ד. על אובדן הזהות האמונית הייחודית והתמצמסותה אל הצורה הדתית הכללית. עוד פעם. ארבע מקומות בספר הוא אומר את הביטוי קרוב לזה, מצאת מקום חרפתי.
במאמר רביעי, אז העתקתי פה בהערות למטה, העתקתי ביחד, זה תודעת היהוד הלאומי של ישראל כהופעת העניין האלוהי במציאות, יחזור דיון בצורה רחבה יותר על הנאמר כאן, ותצוין הביקורת על התפשרות היהודים עם הגלות. גם שם אומר חבר, הדין עמך שאתה מגנה אותנו בזה. וזה במאמר רביעי. במאמר שלישי, אז קובע המלך, מי שנושא את עול הגלות שלא ברצון, מפסיד כמעט כל סחורו בשני עולמות. כי פה הוא אוכל את הגלות, בעולם הבא גם לאלוהו בעולם הבא. כי מסתבר שלא הדבקות באלוהים זה מה שמעניין אותו, אלא כיף בחיים. וכיף בחיים אין לו, וגם לא עולם הבא. אז זה הסעיף הראשון שעל זה הוא מדבר פה, הוא מדבר במאמר רביעי, במאמר שלישי. וזה התפשרותם של היהודים עם הגלות, בבקשתם את הרווחה בה, בגלות. על זה הוא מוחה. אתם מבינים? זה לא, הוא מכניס את זה בתור עוקץ של המלך, אבל באמת הוא לא מתווכח עם זה. אמרתי לכם שהספר הזה הוא לא ספר של ויכוחים, שום דבר. גם אין טרוניות. ופה יש טרוניות. מי שמהנדס את הטרוניות האלה זה רבי יהודה הלוי עצמו. זה טרוניות שלו נגד עם ישראל. זה מחאה שלו נגד היהדות מחוץ לארץ. דבר שני, הוא מוחה על אי תמצותם לעלות לארץ. במאמר שני, אז הוא כותב על הצבעת המלך על עובדת התרשלות. התרשלות מלעלות אל ארץ ישראל מגיב החבר ובשתני מלך חוזר. פה זה מצאת המקום חרפתי, שם ובשתני מלך חוזר. אותו דבר. על איש מירת לשונם המיוחדת המעולה, זה הדבר השלישי. מתפשרים על גלות, לא עולים לארץ ישראל, לא שומרים על השפה. על איש מירתם לשונם המיוחדת המעולה, במאמר שני, אז הוא כותב, על הזניחנו את מעלת שפתנו ונטיותנו לחקיינות נגררת אחר השפות הזרות, על זה מכריז החבר, זו טעותנו ומריינו והפסדת מבלי לשוננו. הוא מקיע על חטא. זהו, אנחנו טועים, טעותינו. והסעיף הרביעי זה על אובדן הזהות האמונית הייחודית והתמסמסותה אל הצורה הדתית הכללית. זה שהיהודים הם לא יודעים את הרעיון שספר הכוזרי רוצה להסביר, שהיהדות איננה דת. הם להפך, הם הולכים ונהיים יותר ויותר דתיים עם הזמן. וזה מתוך אובדן התובנה מה זה אמונה בישראל. אובדן הזהות האמונית הייחודית והתמסמסותה אל הצורה הדתית הכללית. במאמר הרביעי, אז מעלה החבר ביקורת על שאנו הולכים ומושפעים מקמומיות האור החוזר של הדתות השולטות בכיפה, עובדים את תודעת האמונה הייחודית העצמית שלנו ומשתנים ומקבלים צורה דתית כללית במקום להכיר בערך הווייתנו האמונית האלוהית האדירה ולשמר תודעתנו זאת בגובה עצמי המקורים כל משמר. טוב, זה באמת רעיון שצריך ללמוד שם את זה סעיף י' א' ולראות את זה שכתוב שם במילים. מן המתרגמים לא הבינו שזה הרעיון שזה כתוב ותרגמו את זה בשיבוש. אחד המקומות שאני מתרגם בניגוד לתרגומים של אחרים, אל כמה מן אחרים. על כל פנים, ארבעת... טוב, נעמוד פה, טוב, פעם הבאה נחזור על זה. נחזור מהנקודה הזאת של יצאת המקום חרפתי.